זמן קריאת המגילה, ט"ו, י"ד, זה לא שנחדש יותר מדי דברים היום, אבל אני חושב שלימוד הסוגיה יתחדש לנו. יש כמה דברים שאנחנו עושים מבלי כל כך להבין, ויש פה הרבה דברים שמסבירים לנו את כל הסוגיה. גמרא מגילה, אומרת המשנה, מגילה נקראת ב-11, ב-12, ב-13, ב-14, ב-15, לא פחות ולא יותר. כרכין ומוקפין חומה ממות יהושע בן נון קוראים ב-15, כפרים ועיירות גדולות קוראים ב-14, אלא שהכפרים מקדימים ליום הכניסה. יש פה רש"י ארוך שמבאר מה זה יום הכניסה. קודם כל רש"י מסביר לך שמה שהמשנה אמרה, י"א, י"ב, י"ג, זה לגבי הכפרים, שהכפרים יכולים להקדים ליום הכניסה. זאת אומרת, אם ט"ו, אם י"ד יצא לנו ביום ראשון, אז נקדים ליום חמישי, ואז כך אנחנו מגיעים עד י"א, אבל זה מוסב רק לגבי הכפרים. למה הכפרים מקדימים ליום הכניסה? למה? תראו להם, אומר רש"י לקראת הסוף, והכפרים אינם בקיאים לקרות וצריכים שיקרן עליהם אחד מבני העיר, ולא הטריחום חכמים להתאחר ולבוא ביום 14. למה? כי הם כבר מגיעים ביום הכניסה. ופעמים שיום הכניסה ב-13, ופעמים שהוא ב-11, ולכן התירו להם להקדים כדי לא להטריח אותם. יש כמה טעמים, לא להטריח אותם, כדי שיספקו מים ומזון, לא לאבד פרנסתם, כל מיני עניינים, או בשביל שלבני י"ד ות"ו יהיה מזון, וכו' וכו'. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, מתי יקלו חכמים על הכפרים להקדים ליום הכניסה? בזמן שהשנים כתקנן, וישראל שרועין על אדמתן. מה הפשט? בזמן שהשנים כתקנן וישראל שרועין על אדמתן, מסביר רש"י, כשהיו מעברים את השנה על פי בית דין, והחודשים המקדשים מבית דין שולחים שלוחיהן להודיע מתי הוקדש ניסן, אז אנחנו לא חוששים שמא יצא טעות, כי יש שלוחים שמגיעים בתחילת חודש ניסן, ואנחנו לא חוששים שמא בפסח הם יאכלו חמץ. אבל בזמן הזה שפסקו כל אלה ישראל ונפרדו, אז הכל מסתכלין בה. הואיל ומסתכלין בה, על מי מסתכלין? לוקחים את תחילת המגילה, אומרים, טוב, בואו עכשיו נתחיל לספור, עוד חודש ימים יצא לנו פסח. אז הם סופרים, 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 רואים, אבל אם יקראו בי"ד, י"ב, י"ג, יתחילו לספור משם, נמצא שהם יאכלו חמץ, יתחילו פסח לפני הזמן, ויסיימו את פסח לפני הזמן, ונמצא שאכלו חמץ בפסח. זה הסבר של רש"י, שהשנים כתקנן וישראל שרועין על אדמתן. אבל הריף יש לו הסבר אחר. הריף מביא שני הסברים, מקור מספר 2. חכמים אומרים, בזמן הזה, הואיל ומסתכלין בה, אין קוראין אותה אלא בזמנה. כלומר, הואיל ועיניהם של עניים נשואות למקרא מגילה, כדי שיחלק להם מעות פורים, אין קוראין אותה אלא בזמנה. טוב, אז מה זה בזמן הזה? ואז לא הסתכלו בה? אני? מה היה אז? לא הבנתי. שאלה? ויש שגורסין, הואיל ומסתכנין בה, לא מסתכלים בה, אלא מסתכנין בה. מה הכוונה? כלומר, באותו העת שהיו ישראל מעמידים דתיהם, ואין באים לידי סכנה, היו קוראים אותה ב-11, ב-12, ב-13. אבל בזמן הזה שמסתכנים ישראל בדתיהם, אין קוראים אותה אלא בזמנה. כן, אתה תתחיל לעצבן את הגויים כל יום, מי"א, עד ט"ו אתה תעשה חגיגות, יעצבן את הגויים. אתה לא יכול בכל שטיב לך להתחיל לפתוח במשך כל כך הרבה ימים. אז לא הואיל והוא מסתכלין בה, אלא הואיל והוא מסתכנין בה. אבל אולי שגם אני עושים את ה... שרידות מצווה בתאריכים האלה או רק מקרא מגילה? לא, בפשטות הם היו עושים רק את המקרא מגילה. אמן, היו דופקים. הגויים היו מתעצבנים כשהיו שומעים שדופקים באמן. רק את המקרא מגילה. אבל... במתנות לאביונים. נכון. אבל לא מבין, אם זה בעריהם, בפרים, כן. אז הגוי של הכפר ששלוש בי"א, שהתעצבן, לא התעצבן עוד פעם בי"א. לא, אבל הם לא קוראים בכפרים, קוראים את זה ביום הכניסה, הם קוראים את זה שם בערים, חגיגות שלמות שם בערים כל היום. כל היום עושים זיקוקים פה, כל יום זיקוקים, מה יש לכם? אז זהו, הם לא היו רוצים. אז הואילו מסתכלים בה.
בשורה התחתונה יש נפקא מינה כמובן, שאנחנו בזמן הזה אין לנו סכנה. עדיין זה היה כן, כל כך פחדו. היום יש לנו גרים תורניים שהולכים לכל חור של שמה. טוב, כן, אבל מה, זה מסוכן? לא מסוכן לקרוא במגילה? גם בערים לא מסוכן לקרוא? נכון. אתה אומר אין טעם בכפרים, נכון. אומר הרמב״ם, במה דברים, עכשיו תראו את הרמב״ם, כאיזה טעם הוא נוקט, במה דברים אמורים שמקדימים וקורים ביום הכניסה? בזמן שיש להם לישראל מלכות. תראו את הרמב״ם הזה. כל מה שאמרתי לך, לאיזה טעם זה דומה? לטעם השני בריף, אילו מסתכנים בה, לא מסתכלים בה. אבל בזמן הזה אין קוראים אותה אלא בזמנה. שהוא יום 14 ויום 15, למה? כי אנחנו שרויים בגלות. אבל נמצא שלפי הרמב״ם והריף, יוצא שאנחנו במקום שלנו, מקום שהוא מקום נידח, שאין לו שם איזה בעל כה יראה, אפשר להקדים לקרוא י' א' י' ב' י' ג' חייל. חייל שיודע שהוא ילך לשכב במערב ביום י' ד' וי' ד' ולא זה, ואז הוא אומר, תקדים. תקדים, תקראו בבסיס שזה, ואחרי זה שיצאו, לכאורה יש לנו, אין לנו צורך גדול מזה. לפי הרמב״ם והרי, ודאי שאפשר בזמן הזה. אומר הרם, ואי כמאן דאמר, לכיוון דממוקפין חומה, תלינן ביהושע, דווקא בארץ, דווקא בארץ, אבל בחול, אפילו מוקפין חומה מימות יהושע בן נון, קורין בי"ד. מה העניין יהושע בחוץ לארץ? בשושן עצמו גם כן היו קוראים ב... לא, חוץ משושן שנעשה בנס. אבל השיטה הזאת, מה העניין חוץ לארץ ליהושע בן נון? אין שום קשר ביניהם. אבל בתוספות הביאו ראיה שאפילו בחוץ לארץ קוראים בתתוו. מדאמרינן רב אסי קרא מגילה באוצל, בארביסר וחמיסר. מספקה לה מוקפת חומה היא לא, ואוצל בחוץ לארץ הייתה. הרן דוחה שיטת תוספות, את הראיה של תוספות. לא את השיטה, את הראיה, למעשה באמת, ככה, אנחנו תכף נראה שנפסק, שוודאי אנחנו לא מחלקים בין חוץ לארץ לארץ ישראל, וכל מקום שהיה מוקף חומה ממות יהושע בן נון, קוראים בט"ו. שואל הר"ן, ויש כאן שאלה, מה ראו אנשי כנסת הגדולה לחלוק מצווה זו לימים חלוקים, ולקבוע יום מיוחד לפרזים ויום מיוחד לקרחים? איפה מצאנו כדוגמת הדבר הזה? שיש לך חג, יש לך איזשהו מועד, ואתה מחלק את עם ישראל לשתיים. מועדים עם זה, רק חלוקה, זה רלוונטי. יום טוב שני של גלויות, הוא לא זה ככה. אבל אנחנו לא בגלות. זה פה בארץ ישראל אתה מוצא את התופעה הזו. גם יום טוב ראשון של גלויות, הם חוגגים את החג הראשון. החג השני זה רק ספק, זכר למקדש, אני יודע למה הם עושים את זה. אבל הם חוגגים, פה אתה אומר, אתה י' ד' לא יצא ידי חובה, אם אתה קורא. לא מצאנו תקדים כמעט לדבר כזה. אז מה הוא אומר? מה שאין כן בשאר מצוות, שהרי התורה אמרה, תורה אחת ומשפט אחד. יש לומר שמפני שהיהודים היושבים בערי הפרזות, והיהודים אשר בשושן, לא נחו מאיביהם ביום אחד. שהרי היהודים הפרזים נחו ב-14, והיהודים אשר בשושן נחו ב-15, ועשו מאליהם כל אחד ביום מנוחתו משתה ושמחה. לפיכך, כשקבעו עליהם יום טוב לדורות, קבעו לכל אחד ביום שנח בו, וישבו כל הקרחים המוקפים חומה לשושן, שאינה מוקפת חומה, מפני שבה היה עיקר הנס. וחיתי מתי נח לרבי יהושע בן קורח, דאמר בגמרא דממוקפין חומה ממות יהושע, ממות אחשוורוש, טל ימילתא, אבל לתנא דמתניתין דאמר ממות יהושע בן נון, הלא דמיה לשושן, ומה ראו לקבוע בהם יום 15? יש לומר דהיינו תמה כדי לחלוק כבוד לארץ ישראל. כדי גרסינן בירושלמי רבי סימן בשם רבי יהושע בן לוי אמר, כדי לחלוק כבוד לארץ ישראל, שהייתה חרבה באותן הימים ותלו אותה בימות יהושע בן נון. ופירוש העניין שכיוון שהוצרכו לחלוק בין מוקפין לשאין מוקפין, כשם שנחלקה שושן משאר עיירות, אילו תלו הדבר מימות אחשוורוש, הייתה ארץ ישראל שהייתה חרבה באותן הימים נידונת כפרזים, והיה גנאי בדבר, ולפיכך תלו הדבר בימות יהושע בן נון, כדי שתהיה נידונת ככרכים,
שאף על פי שעכשיו אין להם חומה, כיוון שהייתה מוקפת ממות יהושע מן נון, הרי דינה כאילו יש בה חומה. להשאיר לנו את הרשימה של הערים האלה. נכון, נכון, יש במקומות שבאמת מסופקים, אבל קודם כל זה דבר יפה לראות שדואגים ללבונה של ארץ ישראל. אבל למה 15? כי שושן הייתה מוקפת חומה, ושושן קוראת בתתוו, כי הם נחו מאויביהם בתתוו. אז כל מקום שיהיה, זה כזה, כל מקום מוקף, אז לכן אנחנו עושים תתוו. זה עדיין לא מתרץ לגמרי. ישראל ערבים זה לזה. מה, בגלל שהוא נח ביום הזה ואני נחתי ביום הזה, אז הוא יחגוג ביום הזה ואני, תן לי לחגוג ביום שלו, והוא יחגוג ביום שלי גם. שכולנו נעשה יומיים פורים. יומיים פורים, כל אחד יחגוג בזה. פעמיים, יפה. מה? בדיוק. משרד החינוך. מתחילים כבר משם. ואם נעשה יומיים, מישהו יכנס אותנו? אני חושב שזה זה, זה, זה באמת... לא, זה כל כך קשה לעשות יומיים פורים שחסו עלינו פשוט. כל כך קשה. כי אסור להשתכר פעמיים. לא, זה קשה מאוד, קשה מאוד יומיים פורים. מה? קשה. לא יודע, אני יודע. טוב, זה וורטים, צריך לחשוב, עד פורים יש לנו זמן לחשוב על איך ליישב פה את הסוגיה הזו. למה לא אומרים עוד סיבה? כל העניין של מרדכי, ארץ ישראל, הקומץ, וזה, שכחתם את ישראל, ונהנים שזאת תורשה, וכל הסיפור, רק שיבלד הילד שיחדף את זה, אז הכל זה לכבוד ארץ ישראל. אתה אומר, ולכן נעזרו מקפות חומה מימות. בגלל זה אתה אומר מימות יהושע בן נון שצריך לכבודש, נכון? הנה חינמי, הנה חינמי. מה שהיה בזמן ההוא, כאילו מהזמן ההוא עד שושן בעצם. לא מוכרחים את כל הרצף, בן. לא בן. מה שהיה אחרי יהושע בן נון כבר לא. לא. כן. כן. ולמה ההלכה של הוקפה, אחר כך התיישבה, אחר כך הוקפה, יש את הנותן, מה זה? הנה, תכף מגיעים. תכף אני מגיע לזה. קודם כל, מה זה כרך? ואמר רבי יהושע בן לוי, כרך שאין בו 10 בטלנין, נידון ככפר. מהי כמשמע לאן תנינה? איזו עיר גדילה, עיר גדולה, כל שיש בה 10 בטלנים. זאת אומרת ששכם אנחנו פותרים אותם מדין זה. שלא, אין לנו ספק על שכם. שכם היא לכאורה מוקפת חומה. אבל אין בטלנים. שכם, אין שם יישוב יהודי, זאת הבעיה. ולכן אנחנו גם, אין לנו דין סמוך. כי דין סמוך זה רק למקום שיש יישוב יהודי. אבל עיר מוקפת חומה ממות יהושע בן נון שאין בה יישוב יהודי, לא, אז כל הסמוך, אין דין סמוך. ולכן אנחנו פה חוגגים רק י' ד'. זה לא נקרא יישוב. כן, אבל הם לא היו ישנים שם. לא היו ישנים. לפני הנסיגה... היה שם ממשל, היה ממש יישוב קבוע של מחנה ישראל. שם בשכם? כן. מה, של הצבא? הצבא היה שם. ולמה בשילה עושים יומיים? שילה עושים יומיים? ספק. שילה הם מספק. שילה עצמה ספק. היום? מה היה פעם עם שילה? הם חוגגים יומיים שלו? זה חלק מהעירוב שלנו שם. זה חלק מהיישוב. טוב? מי עוד עושה פה יומיים? בקריית ארבע עושים.
קריית ארבע כן. באיסטנבול היו שם. כן? באיסטנבול? מה קרה שם? מה קרה שם? איסטנבול? מוקפת חומה? אני שמעתי על זה לא באיסטנבול. זה היה צריך להיות ארץ ישראל. שמעתי את זה בפריז, שהייתי בבית כנסת של טורקים, החזן, ביום השני התחיל לקרוא מגילה, אז היא אמרה לו. ככה נהגנו. יפה. ביום השני בלי. בפריז גם הייתה מוקפת חומה. בפריז הוא לא. פריז לא מוקפת. אז הוא הפסיק אחר כך. הפסיק? טוב, יפה שהוא שמע לך. אני רואה לה בן אדם מבוגר, 50-60, הייתי אינגלי, 15-16. והוא הקשיב לך? לא, הייתי עוזר חזם של זה. 50-60 זה לא מבוגר. אז היה מבוגר מאוד. היום גם 80 זה לא מבוגר. אצלנו גיל צעיר זה נמדד לפי הרב ניסים. כן, זהו. מהיום זה ככה, מה? טוב, אני לא עוקב אחריך, הרב ניסן. טוב, אומר התוספות, מה שאמרה הגמרא, כרך שאין בו 10 בטלנין, אומר התוספות, ומה יראה בסתם כרכים האמורים בתלמוד, אבל מוקף חומה ממות יהושע בן נון, אפילו אין בו 10 בטלנים. זאת אומרת, מה שהגמרא באה לומר, זה מיזוב מוגדר עיר, שלא יהיה לדין של כפר שיכולים להקדים. אבל עיר מוקפת חומה, אתה לא צריך 10 בטלנים. הנה זו דרך אגב, עונה לכם על שכם, שאני לא צריך 10 בטלנים. שכם זה סיבה אחרת, כמו שאמרנו, כי אין יישוב יהודי. אומר המגיד משנה, ומכל מקום שיטה אחרת יש בזה. ואפילו בקרח המוקף ממות יהושע בן נון, 10 בטלנים, ואם לאו, הרי זה כעיר. וזה דעת הרמב"ן והרשב"א. תראו ברן, מקור 11, וצריך עיון לפי דבריו. איך נהגו עכשיו בארץ ישראל לקרוא בתתוו? שהרי ברוב המקומות אין שם 10 בטלנין, שיהיו בטלין ממלאכה. לפי השיטה הזאת, שעיר מוקפת חומה חייבת 10 בטלנין, אז יש לנו בני ברק וירושלים. אלון מורה, גם. כל מקום שיש ישיבה. אז קודם כל מצאנו תירוץ לבית יוסף. אין מקום שיש ישיבה היום. נכון. אז מצאנו קודם כל תירוץ לבית יוסף, מה אתה מתקשה בכלל? אבל תראו קודם כל מה הוא מביא, מה היה אצלם הזה. לא היית מוצא 10 אנשים שיושבים בבית כנסת ולומדים. זאת הייתה התקופה, ככה יוצא מהר"ן. אז הוא שואל, אז איך אין דין מוקפין חומה? אז מה הוא אומר לו? ויש לומר, זה לאו דווקא בטלנין, אלא כל שדרים שם 10 אנשים שהולכים בוקר וערב לבית הכנסת, הרי הוא כאילו יש שם 10 בטלנין. אז קודם כל זה מצמצם לנו את ההגדרה של, מרחיב לנו מה זה ההגדרה של 10 בטלנין. למה היא סומר השולחן ערוך? כרכין המוקפין חומה ממות יהושע בן נון, אפילו אינן מוקפין עכשיו קוראים בתתוו, אפילו הם בחוץ על הארץ ואפילו אין בהם 10 בטלנין. והוא שהוקף ואחר כך ישב, או שישב תחילה על דעת להקיפו, אחר כך לפוק כשנודע שישב תחילה על דעת שלא להקיפו. עכשיו בואו נראה מה כל דין עיר הסמוכה לכרך. מה אנחנו יודעים היום שיש לנו ערים המוקפים חומה בוודאות? ירושלים. מי עוד קורא רק בתתוו? לא, אני חושב... לא, חברון קוראים, אני חושב, יומיים. קריית ארבע יומיים. לא בקריית ארבע, חברון. קריית ארבע יומיים, אבל למה... חברון רק, אני חברון חוגגים יומיים. לא, גם חברון. גם חברון אני חושב. אצל מי אפשר לשאול? איפה חנה? אבל למה באמת חברון יומיים? יש שם ספק? אולי זה רק יום אחד? החומות שבאשקלון, האם הם יהושע או רק בזמן 170? החומות שבאשקלון? לא יודע. יש דיון על יפו. יפו. יש אומרים שתל אביב היא חוגגת פעמיים, יומיים. אבל יפו? יפו הייתה מוקפת. יפו ספק. ותל אביב סמוכה ליפו. לא היה את הים חומה שלה כמו טבריה? נו, בסדר, אז זה ספק. זה צד אחד. זה ספק.
בצפת? צפת אני חושב, צפת, מה בצפת? טוב, מחר נביא שמות, נעשה מחקר. נבדוק, נתקשר לכל בן אדם שמה מכל איזה, נשאל... איך אתם נוהגים? טוב, אין לנו פה... נעשה מחר, נביא מחר את השמות, נעשה ברור על כל המקומות. אומרת הגמרא, דאמר רבי יהושע בן לוי, כרך וכל הסמוך לו וכל הנראה עמו נידון ככרך. עד כמה? אמר רבי ירמי... מה? יומיים. מעניין למה. כנס לגוגל, נו, כנס. נו, הוא בטח לא... לא, הוא גם בלי פלאפון עכשיו בטח. אומרת, בקיצור, מה זה, כמה מרחק, זה נקרא סמוך, כמחמתן לטבריה. מיל, שאלת הגמרא, נו, אז תגיד מיל, מה אתה מתחיל להגיד לי פה שמות של מקומות? הוא אומר, זה בדיוק מה שרציתי ללמד אותך, כמה זה מיל? מחמתן לטבריה, כן. נכון, נכון. חמי טבריה, חמתן וטבריה, יפה מאוד. כן. לא, חשבתי על הכיוון של גיל עושה. לא יודע, משהו... אה, זה ממש? זה נכון. עד... טוב. אומרת עוד הגמרא בבגילה, תנא סמוך אף על פי שאינו נראה, נראה אף על פי שאינו סמוך. וישלמה נראה אף על פי שאינו סמוך, מה שכחת לה? נראה אף על פי שאינו סמוך. אתה רואה מה, אני עומד מפה, אני רואה את שכם? מה הבעיה? כיוון דיאטבי בראש ההר, אנחנו לושים גבוה, רואים את כל מה שמתחת. אלא סמוך אף על פי שאינו נראה איך היא משכחת לה. אמר לרב יהודה, רב ירמיה שיושבת בנחל. כן, מוסתר, לא רואים. אומר הרמב״ם כרך וכל הס... זה מחלוקת, תכף נראה. כרך וכל הסמוך לו וכל הנראה עמו, אם אין בהן יתר 2,000 אמה, הרי זה ככרך וקורין ב-15. עכשיו, על מה אומר הרמב״ם? הרמב״ם אומר כרך וכל הסמוך וכל הנראה, אם אין ביניהם יתר על 2,000, זאת אומרת שאם הוא נראה ויש יותר מ-2,000, בפשטות... אין לו דין של סמוך. אם הוא סמוך והוא בבעדי, כמה? לא, לא, כי הוא סמוך, לא, הוא סמוך ולא נראה אם בתוך 2,000 זה בסדר. אז אתה שואל מה החידוש? אז מה אתה צריך להגיד לי נראה? אם לפי הרמב״ם, באמת המגיד משנה תומר אומר, סליחה הרמב״ם, מה קורה לך? דין נראה זה כל החידוש, שבנראה גם אם הוא לא סמוך, אז עדיין קורה. עדיין קורה, תודה רבה. נכון? אבל יש לנו מיל, יש לנו יותר ממיל. חמישה מילים. חמישה מילים. אנחנו סוחרים לישיבה הזו. כמה מכאן בדרך הישנה? זה היה 5 קילומטר פה? חמישה. טוב, אז אנחנו גם אחרי. במבשרת, עד שבאה הישיבה, היא קוראים ב-14, ומאז שבאה הישיבה, היא קוראים ב-15. טוב. מה, מבשרת? איזה ישיבה? זה נראה. זה לא סמוך. מבשרת יש לה הרבה יותר מקילומטר. לא, זה רשות אחרת. זה לא חלק מירושלים. מבשרת זה רשות עצמאית, מה פתאום? אין רציפות... השאלה על רמות, הפוסקים נשאלו על רמות. אני אומר לך על רמות היה הדיון. תכף יהיה נביא פה, לא נראה לי ש... אנחנו יודעים שחורגים 15. אבל גם 15 וגם 14. לא, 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 רק 15. רק 15? ולוויה של רבי
ורק 15 אתם חוגגים? כל התושבים של היו עד שבאה הישיבה, ואז הם בירו את זה עם הרבנים. ובגלל שזה כביכול, מה? בגלל שהם עירוב משותף. עירוב משותף עם ירושלים? כל האוריינטציה של העיר, כולם עובדים בירושלים, וזה חלום. טוב, נו, מה, תגיד לי, הכנסת פה מה? כן. בגלל שאבא שלי גר בירושלים, אני עכשיו אקרא בבית הכלל? לא, זה לא סמוך, זה חלק של העיר. טוב. לפי הרב טיקוצ'ינסקי, אני לא שיטת הרב טיקוצ'ינסקי, חוקים עליו. הרב טיקוצ'ינסקי הוא... הוא, כן, הוא המחמיר בזה. כן. תראו בשולחן ערוך, וכן הכפרים הנראים ממהם אפילו אינם סמוכים, כגון שהם בער, או שסמוכים להם אפילו אינם נראים ממהם, כגון שהם בעמק, ובלבד שלא יהיו רחוקים יותר ממיל. על מי זה הולך? על הכפרים, על ה... על הנראים, או על הסמוכים אפילו אינם נראים? לכאורה על הסמוכים אפילו... אז מחלוקת, מחלוקת, תסתכלו, מקור 19, ובלבד זה קאיה דסמיכלי, דהיינו שהיה סמוך, אבל נראה אפילו רחוק יותר ממילה וככרח, ויש אומרים דבנראה גם כן לא נחשב לכרח, אלא אם כן שאינו רחוק יותר ממיל, בקיצור כרגיל מחלוקת. ותראו במקור 20, וכשהעיר הסמוכה לכרח גדולה מן הכרח עצמו, כגון תל אביב הסמוכה ליפו, כתב התורת רפאל שבאופן זה אינה נידונת ככרח, כיוון שאינה תפילה לכרח, אבל הרב צבי פסח פרנק חלק על זה, ואמר שלא, שהיא נידונת, זה לא הולך על פי גודל העיר וכמה תושבים יש. זה הולך שעיר, עיר מכובדת, זה עיר מוקפת, עיר מוקפת חומה ונגררים אחריה. טוב, למעשה אנחנו נשאיר את כל העניין הזה של, פה הבאתי פה את שכונת רמות, שהרב שלמה זלמן אמר שבגלל ששכונת רמות זה רשות מוניציפלית אחת עם ירושלים והכל זה חד המחתה, לכן הם קוראים רק בתתוו. המנחת יצחק, וכך פסקו עדה חרדית, אמרו שרמות, כל עוד יהיה מרחק בין רמות לבין ירושלים העתיקה שיש שם שטח בלי בתים, אז יקראו בי"ד עם ברכה ובט"ו בלי ברכה.